הגענו לרדיו פוקוס. רדיו פוקוס נמצא בתוך כלא איילון. איזה קבלת פנים. מה קורה? כלא איילון נחשב לבית סוהר ברמה ביטחונית גבוהה. זה כלא שאין בו הרבה אור בקצה המנהרה. אסירים מאוד מאוד קשים. אין כניסה לאגפים אף פעם. כשעורך דין מגיע לכלא, הוא הולך ישירות אל חדר הפגישות עם עורך הדין, והאסיר או העצור מגיע לראות אותו שם. וכאן. קלסטרופובי. הצבעים של הבטון חזרו לאופנה, שתדעי לך. אני מלכתחילה לא הבנתי את הערך המוסף של להביא תור לכאן. מה לה ולשב"ס? תזכירו לי. אני זמר, ואני קצינת חינוך. אנחנו נלך עכשיו לראות את אחד האגפים בבית סוהר. אגף 7 הוא נקרא. האגף הזה זה אגף קשוח מאוד. באגף יש את פרויקט מאסרי עולם. יש שם אסירי עולם, קצובים, לא קצובים, עבירות קשות, אסירים קשים. זה אסירים שהם ברמת סיכון גבוהה, ששמים אותם בכלא ברמה ביטחונית גבוהה. זה אגף שהוא הכנה לטיפול לאסירי עולם. הטיפול שלהם הוא לא טיפול של כישורי חיים. יש פה כ-20 אסירים בהתחלת המאסר שלהם, ומתחילים איתם בהליך של לאבד את התחלת המאסר ולהתחיל לדבר ככה תכנים שהם יותר טיפוליים, שבעצם יכינו אותו לשלבים הבאים שבמחלקות הטיפוליות. אדם שנמצא במאסר עולם, זה לא נכון שאין לו מה להפסיד. האדם הזה עדיין חי. יש לו משפחה אולי, אולי אפילו תוכניות, ויש לו סיכוי לצאת. ביום הזה שהוא יצא החוצה, אנחנו רוצים שהוא יצא אסיר טוב יותר לעצמו ולחברה. תשמעו, בית סוהר איילון הוא מתנה מהבריטים. חום למות. אני לא יודעת איך הם חיים. חם נורא, חם נורא. וזה חלק מזה שהמזגנים הם רק במסדרונות. ההרגשה באוויר של אין תקווה, זה משהו שהוא מועקה מאוד גדולה. תחושה לא נעימה. זה בית סוהר, זה לא רולדין. אז זה דוגמה לתא. כמה יש בכל חדר? זה מאוד משתנה. תלוי בגודל התא ובמרחב שאנחנו מחויבים לתת לכל אסיר. זה אף פעם לא נעים לראות שהכיור הוא בתוך השירותים, זה קצת בלשון המעטה לא סטרילי. בסדר, בנות? בואו. לא כאב לי הלב, אני לא מרחמת. כל המרחם על הרשעים סופו להתאכזר לרחמנים. אבל אני אומרת כאילו, טוב, מה, זה עניין של תקציבים? או שזה עניין שאנחנו רוצים להעניש אותם גם בזה? 13